מציינת נבחרה היחידה לפינוי צירים באגף התנועה, ראשי תיבות יחפץ. אני מתכבד להזמין לבמה את מבס יחא מתן, רס"ב ניר בן בניסטי, תרים יד, שידעו שזה אתה, את מפקד היחידה לפינוי צירים, רב פקד מתנדב משה קרובי, ואת סגן מפקד היחידה לפינוי צירים, רס"ב מתנדב צפריר כץ. לפני שאני אתאר את המעשה ואת ההצטיינות שלהם, אתם צריכים להבין את הרעיון. כל המתנדבים האלה הם בעלי רכבים יקרים, 4x4, טנדרים גדולים, והכל למען האזרח, לחלץ למכוניות שנתקעו בתאונה, נתקעו באיזשהו מקום ומפריעות לתנועה. החבר'ה האלה מוזעקים מן הבית, ישירות בטלפון, בשעות לא שעות, מגיעים עם האוטו המשוכלל שלהם, וגוררים את המכוניות. דרך אגב, אני כבר ראיתי גרירות שלהם, של אוטובוסים, מסעיות ומה לא. היחידה לפינוי צירים יחפץ הוקמה בשנת 1998, בפריסה ארצית מאילת ועד קריית שמונה. היחידה מונה כ-120 מתנדבים מכל רחבי הארץ, כאשר כל אחד מהם מומחה תוכן בתחומים הקשורים לכלי רכב. היחידה מסייעת לאגף התנועה בפינוי צירי תנועה בכבישים העירוניים והבין עירוניים, במקרים של תאונות דרכים, כלי רכב תקועים, שלג, מפגעי מזג אוויר ואחרים. הפינוי מתבצע באמצעות רכבי המתנדבים הפרטיים. היחידה זמינה למתן מענה בכל רגע נתון ובפעילותה, ושומרת על סדר ציבורי ומצילה חיים. על כך נבחרה כיחידה מצטיינת. תודה למתנדבים ביחפץ. כל הכבוד לכם. שי, תישאר איתנו.